ערב טוב, עורך דין ודים שוב. ערב טוב. אני אתחיל בככה, לאן הגיע הסיפור הזה? לאן הגיעה הפרשה הזאת? הפרשה הזאת הגיעה לכך שהשוטרים שחשודים בעבירות מין כלפי הלקוח שלנו נחקרו באזהרה במחלקה לחקירות שוטרים לפני יומיים. כן, ומה לאחר החקירה, מה צפוי לקרות? אנחנו נלווה את הפרשה. אם הסיפור הזה לא יקבל טיפול ראוי, אנחנו נגיע לכל הערכאות ונוודא שתלונתו של הלקוח שלנו תטופל כראוי. לא יכול להיות שבמדינת ישראל רשויות אכיפת החוק יפגעו באזרח ולאזרח לא יהיה מענה. וזה תפקידה של הסנגוריה הציבורית למעשה, לתת מענה לאזרח שנפגע על ידי רשויות אכיפת החוק, ולא נעזוב אותו, נלווה אותו, כי מה שכואב לא צריך לחוב לנו כציבור, לא רק כסנגוריה ציבורית, כציבור כולו. הוא חלק מהמדינה, הוא נפגע על ידי רשויות המדינה, והוא צריך לקבל את המענה הראוי, ואם בוצעה עבירה, אנשים צריכים לתת את הדין ולקבל את העונש כמו שמגיע בחוק. כן. חוק הוא חוק לכולם במדינת ישראל, ותפקידנו לוודא שחוק מקבל ביטוי, ושמי שמבצע עבירות יקבל טיפול באופן שוויוני. איך התחיל הכל? אתה יכול לחזור לאותה שיחה שניהלת עם העצור? כן, הסנגור שלנו, מוניר ברהום, ייצג את הלקוח שהיה חשוד בעבירות שקשורות לרכב. ובמהלך השיחה הלקוח התלונן על זה שבוצע נגדו עבירת מין על ידי שוטרים במהלך המעצר. הסיפור היה חמור ומיד פנינו למחלקה לחקירות שוטרים. הסיפור התחיל לפני כחודש וחצי. כן. פנינו למחלקה לחקירות שוטרים. וביקשנו באופן מיידי לגבות תלונה מהלקוח ולבצע באופן מיידי בדיקה רפואית כדי לשמר את הראיות. כן. והבנו שהבדיקה לא תתבצע באופן מיידי והוא לא יוכל למסור תלונה באופן מיידי. וכיוון שאנחנו מלווים את האנשים האלה ומבינים את החשיבות של שמירת ראיות, פנינו באופן מיידי לבית המשפט בבקשה להוציא צו לבדיקה רפואית מיידית במכון לרפואה משפטית. ובית המשפט אכן הוציא צו, ובאותו יום בן אדם נבדק במכון לרפואה משפטית, לבינו אותו וגם הוצמדה לעובדת סוציאלית כדי לשמור על כל הזכויות שלו ועל הפרטיות שלו, בוצעה בדיקה וממצאיה עברו למח"ש. ועכשיו, לפני יומיים, קיבלנו הודעה של שלושה שוטרים זומנו לחקירה תחת הזה. כן. יש הסבר מצד החשוד או המשטרה? איך הגיעו למצב הזה? זה באמת, אם הדבר, כאילו, אנחנו מאמינים ללקוח שלנו. ובן אדם לא ימציא דברים כאלה. זה דבר שהוא לא רק פוגע, זה גם משפיל. זה דבר שפוגע בנפשו. וקשה מאוד לדמיין שבן אדם ימציא דברים כאלה. ולכן אם התלונה הזאת לא תטופל כמו שצריך, הדבר יחייב התערבות מיידית שלנו. ואנחנו מאוד מאוד מקווים שהחקירה תמוצה עד הסוף, ואנחנו נוכל לראות שמי שביצע עבירה או חמורה יעמדו לדין. כן. חשוב להגיד שבמקביל לתלונה שלו נגד השוטרים, הוא בעצמו חשוד בגניבת רכב. הוא חשוד. גם בן אדם שחשוד בעבירות פליליות, יש לו זכויות. כן. אין סיבה שיבצעו נגדו עבירות. תיקים שלו יטופלו. התיק הזה, הוא שוחרר ממעצר. בתיק הזה עדיין החקירה למיטב הבנתנו לא הסתיימה של גניבת רכב וזה. עוד פעם, זה לא חשוב. גם אם בן אדם חשוב בביצוע עבירות, אין שום סיבה שהתנהגו כלפיו בצורה כזו. כן, כן. השאלה הייתה בשביל להבהיר שהוא גם חשוד במשהו, לא בשביל להסביר מה שקרה. רציתי לשאול, זכור לך, אתה הרבה שנים בערכאות בתי המשפט, זכור לך מקרה כזה? לא. זה באמת מקרה שלא זכור לי, ששוטרים מבצעים עבירת מין במהלך המעצר. זה... אני באמת רואה מקרה כזה פעם ראשונה, ולכן גם פניתי במכתב חריף גם
למנהלת מחש, שהיא מייצג לפרקליט המדינה. כי דבר כזה אסור שיעבור על סדר היום, וזה באמת מקרה חריג בחומרת. עורך דין ודים שוב, אתה הסניגור של מחוז ירושלים, תודה רבה. בבקשה, כל טוב.